טוב, שלום חברים, אני דודי. אני בצלאל. זה בצלאל, כן. מי שיושב פה לידי, רציתי להגיד עומד, אבל הוא לא עומד. יושב. נחשב לחלוץ הרוק הישראלי. עכשיו הוא מסמיק. הוא למעשה הקליט את אוי ילדונת, שיר הרוק העברי הראשון, בשנת 63. נכון. שזה בערך 24 שנים לפני שנולדתי. וואו, כן. מדהים. והנה, הבאתי לו את הגיטרה שלי. נכון. כמה זמן לא ניגנת את אוהל דונת, תגיד לי? את אוהל דונת לא ניגנתי בערך 10 שנים. 10 שנים, שזה חתיכת תקופה. תקופה, כן, כן, כן. ועכשיו אנחנו עושים פה קצת היסטוריה בחדר, היסטוריה כיפית כזאת בספונטניות. נכון. ובצל הלך לנגן לנו קצת את אוהל דונת, אז חכו רגע. נעשה כזה פתיחה של מובית. כן. תזרום, נו. כן. אוי ילדונת, אוי ילדונת, אוי ילדונת, היא שלי. אוי ילדונת, אוי ילדונת, אוי ילדונת, היא שלי. בענק אצלי נשמרת תמונתה של בת טובים, היא בכלל לא מדברת, היא עושה רק מעשים. היא כולם היא מתנשקת עם הקו ועם ידים, מתשובה היא מתחמקת אם שאלת לעתיד. או ילדונת, או ילדונת, שלי